נתחיל ככה. חברים, אתם מוכנים? כן. שביל נסתר הפתקני, צאו לדרך, צאו לדרך! אפ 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 אפ! יש לנו את זה, יש! לרוץ, לרוץ! קצב 3! שעות לדקה! לאט, לאט על הראש, לאט, לאט, לאט. אז מי שלא מכיר, זה נמצא בתל מיכל. ממש... זה הרצליה פה, נכון? זה נחשב הרצליה או תל אביב כבר פה? הרצליה. הרצליה, מול קניון ארנה. תל מיכל. ופתאום מגיעים לשום מקום, לשדרות אבא אבן, שביל מרכזי. לא להאמין, מה אנחנו רוצים? יש בריכת חורף מטורפת. עכשיו בכלל, אחרי הגשם, כיף פה, רטוב. חבר'ה, לא לוותר. פה תמיד הולכים לאיבוד, למה? השאלה, לא יודעים איפה השביל. יפה, עומר. ופה בעצם נגמר השביל ההרפתקני. סתם סיימנו. עד כאן להיום, רוצו בדרכים טובות. תירשמו לבלוג, תעשו לייק, תירשמו לערוץ, תעשו מה שאתם רוצים. שיהיה לכם אחלה יום.